שלום שרית. תעני ממי. שרית תעני, היא מתביישת. אוקיי. מתי הופיעה המחלה? זה לפני חודש. לפני חודש. וקיבלה טיפולים בבית חולים? טיפול קיבלה קופת חולים. חודש טיפלתי בה, וזה לא עזר, זה חזר ב3 ממה שהיה. אוקיי. תראי לי את המקומות של הנגעים האדומים. הנה פה. זה גם מאוד מגרד. זה כואב. מגרד וכואב. כן. אוקיי, בסדר גמור. שריתי, שלום. מה שלומך? היום פורים? תעני, נונה. כן? מתביישת. בת כמה את היום, שרית? ארבע, הנה, אחותך. עונה במקומך. אז בואו נטפל ונעשה את הכל שתתרפי כמה שיותר מהר. אוי, דיברת, יפה מאוד. שלום שירין. שלום. האם תוכלי לתאר לנו איך המצב של הילדה? המצב השתפר, פחות מגרדת ופחות הפצעים. וג'ולות שהיו לה גם כמעט נעלמו לה, פה מאחורם היה לה הרבה, והיא מרגישה גם יותר טוב, פחות זה. אתם מנסים לראות לנו מקום איפה שהיו הרבה מאוד. הנה, פה היה לה המון, המון. פה הנה כבר פחות, אתה רואה? כן. תראה, בכמה פחות. היה לה המון פה. זה מה שאת קוראת ג'ולות, הם נעלמו. ג'ולות נעלמו, כן. פה היו לו ג'ולות. כן. כמעט 7-8 ג'ולות היו לה. כמעט נעלמו. פה. הנה, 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 פה אני יכול לצלם. כן, הנה הפצע. תראי את הפצע. הנה. כן, פה יש אחד. היה לה גדול. היה הרבה יותר גדול, נכון? היה הרבה, כן. בסדר. כזה גם עם נזלי כזה היה עם איזשהו זה. עכשיו ממש יבש, בלי נזלי ולא מגרד לה גם. לא מגרד כמו קודם. לא, לא, לא. והרבה לא מגרד. בסדר גמור. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לך, המון תודה. יאללה, עוזב לי דיבור. נראית השיפור בראש. עכשיו צריך לחפש, אז לא חיפשתי, ישר פתחתי וזה. כן, היה מלא. כן, זוכר, אם אפילו עם דם היה לה. כן. לא, היום כבר רק יובש. תראי אם את מוציאה. אחד מיה, אחד מיה. אוי, מחד פה. אי, אמא, תראי. הנה פה, כאן, זה ממש כאילו רק יובש נשאר. תראי. פה, פה. תראי, הנה זה. תראי, צריך לצלם. הנה, כן, זה היובש. שמפה היה יוצא לדם. היה מלא. זה משהו נשאר מכל הראש. אוקיי, פרט לטיפול שאני עושה, כי מקבלת או קיבלה עוד טיפול? לא, לא, כלום. לא. אז לפני שבאתי לך, חודשיים היא הייתה בטיפול דרך קופת חולים, עם המשחות, עם טיפות, עם האנטיביוטיקה, לא עזר. כאילו עבר לה אחרי שבוע, פי 3 נהיה לה. פי 3 יותר. אז כשהבאתי אותה, לפני חודש וחצי, 90% כבר הייתה ממה שהיה לה. אוקיי. גם ג'ולות שהיה לה מאחורה, נעלם. אין אפילו אחד. שאמרה כואב, כואב כל הזמן. יופי. שלום ילדות, ספיר, מה שלומך? בסדר. של מי היום הולדת היום? שלי. בת כמה את היום? בת 6. מזל טוב, יום הולדת שמח. עכשיו אמא תספר לנו מה שהיה. אני באתי לפה עם שני בנות, עם שני בעיות שונות של אור, לספיר זה אקזמה. ולשרית זה אסמת אור, ושניהם היו במצב ממש קשה, עם הפצעים בגוף. לשרית רוב הפצעים היו בראש, שהיא הייתה מגרדת, בוכה מכאבים, לא ישנה בלילות, והייתה מאוד סובלת. והיום בזכותך, שאתה טיפלת בהם, ועזרת לי הרבה אישי גם, שממש החזרת אותם לחיים נורמליים, שהם היום גם הולכים לבריחה, ועם קצר, ובלי כאב, בלי סבל.
והכל בזכותך ריקרדו. אז אנחנו, מה שנעשה, נבדוק את המצב של הראש ושל הרגליים, כן. נצלם, כן. ונראה איך היה נקי. אז את רוצה שנתחיל עם הראש? קדימה. יופי, בוא. כל היה מלא. כן, פה היה רוב הפצעים שהיו פה, היום שכבר אין בכלל. גם בחלק האחורי של, אני זוכר, היה נכון? כן. ננסה לעבור לצד השני. תודה. כן, כל זה שכבר נעלם. כל המחלה נעלמה. בעבר את היית מטפלת לפני שהגעת אליי במשקות שונות, נכון? כן, שהרופאים בדרך הקופת חולים היו נותנים לי וזה לא היה עוזר. זה היה נעלם יום-יומיים וזה היה תכף חוזר בחזרה. בסדר גמור. אז יום הולדת שמח ותודה לכולכם שבאתם. בכיף לראות אותם פריות. המון תודה רבה לך, יקר גם. בבקשה. הכל בזכותך. חיוך, לאן את הולכת? בואי שבי, תהיה חיוך גדול. חיוך גדול, להגיד שלום, חיבוק לאימא המתוקה. תודה לריקרדו. חיוך, חיוך, חיוך. כיף לראות אתכם בריאות. תודה ריקרדו.